דניאל דה ווושינגטון וויזרדס מפסידים לקליבלנד במשחק חוץ שבו דני משחק 21.5 דקות וכמעט את כל הנקודות שלו, את כל המספרים שלו הוא עשה במהלך החצי הראשון, שעל פניו הם היו מספרים לא רעים בכלל. 7 נקודות, 5 אסיסטים ו-4 ריבאונדים רק במהלך המחצית הראשונה. יפה מאוד, בקצב טוב, אולי אפילו לטריפל דאבל, אבל בתחילת המחצית השנייה הוא פתח בצורה רעה מאוד, 0-6 מהשדה, איבוד כדור ובעצם ירד לספסל עד סוף המשחק, והוויזרדס קיבלו בראש כמו שהם קיבלו בהרבה משחקים במהלך העונה הזאת, פשוט כי הם לא שומרים בהגנה, ברמת הזלזול בה הגנה, ופשוט לא עושים שום עבודה, אפילו לא טיפה, בכל מה שקשור לריבאונד. הם במשחק הזה הפסידו בריבאונד 36-62, 18 ריבאונדים היו לקליבלנד רק בחלק ההתקפי, והמשחק הזה גם יחל להיגמר בהפרש גבוה יותר עם קליבלנד, הייתה משחקת עם הרכב הראשון שלה לאורך כל המשחק, כי שימו לב שהם גם נתנו כאן לשחקני ספסל להתפוצץ, קאריס לברט עם 21, ניינג עם 15, קיצור זה ממשיך להיראות רע ומחכים לטרייד, בואו נראה את זה בווידאו. אז הוויזרדס המשיכו עם החמישייה הרגילה של ג'ונס, פול, דני, קוזמה וגפורד, שבצד השני ראוי לציון הכימיה בין השדרית לג'ארט איילן, תראו איזה יופי, בום. הוויזרדס מתחילת המשחק התקשו מאוד בריבאונד בהמשך לכל העונה הזאת שקליבלנד הולכת פעם אחר פעם על ג'ורדן פול שפשוט לא שומר בצורה שבאמת מבזה את המשחק. לא משנה כמה ההתקפה של הוויזרדס תהיה טובה, היא צריכה להיות טובה בצורה כל כך קיצונית בשביל להעלים את החסרונות ההגנתיים. וכאן בתוך המשחק דני משחק את הפיק אנד רול ומוצא את קוזמה, מה שהופך להיות האסיסט הראשון שלו ומוריד את הריבאונד הראשון, התקפה לאחר מכן מוביל את הכדור הצד השני, מה שהופך להיות שלשה של ג'ורדן פול מהפינה. עוד התקפה עוברת והפתיחה הטובה ממשיכה, הוא משחק שוב את הפיק אנד רול עם גפורד, הולך ימינה עד הסוף ומסיים את הלאפ ג'ארט איילן, פותח את המשחק בצורה אקטיבית וטובה, וגם התקפה לאחר מכן עם ידיים טובות חוטף כדור ראשון שמוביל לעוד שתי נקודות מהצד השני של ג'ורדן פול. חצי דקה עוברת ודני מאבד בהגנה את דונובן מיטשל שלוקח עליו שלשה שצוללת פנימה. תמיד הוא התקשה מאוד בלשמור ספציפית את דונובן מיטשל, משהו במצ'אפ הזה לא עובד איתו. עוד התקפה עוברת ודני מקבל את הכדור וחודר על קו הבסיס ומוצא את ג'ורדן פול לשלשה פנויה בפינה, אבל הכדור הזה הולך אין אנד אאוט ולא מסתיים כמובן באסיסט. אבל בחלק ההגנתי ג'ורדן פול מנסה למכור כאן עבירת תוקף בחסימה שכמובן לא הייתה, זה המהלך ההגנתי היחידי שיש לו בערך, ומקס טרוס נשאר לשלשה פנויה, וזה מהלך שהם יריצו כמה פעמים במהלך המשחק הזה, וכל פעם כמעט ייגמר באותה צורה עם שלשה פנויה או עם מהלך פנוי לחלוטין. גם אם יהיה לפול כמה הברקות בחלק ההתקפי זה פשוט לא שווה את זה, זה לא שהוא קולע באחוזים כאלה טובים שהם מצדיקים את החוסר הגנה שלו. כאן אחרי ההחטאה שלו דונובן מיטשל לוקח על דני זריקה שהולכת החוצה, דני מוריד ריבאונד שני ומנהל התקפה נהדרת, פעם אחת מוצא את ג'ונס על הבייסליין, נותן אקסטרה פס לקוזמה אחרי שהוא מקבל את הכדור חזרה, מה שהופך להיות האסיסט השני שלו אחרי שלשה של קוזמה. מוריד את הריבאונד השלישי שלו, 6.5 דקות לסיום הרבע הראשון, וכאן שוב אותה תנועה, אותה תוצאה. בשלב הזה קוזמה אמר לפול תן לי, אני אשמור את מקס טרוס הסקורר האימתני, ובאמת הלך לשמור אותו כאן בפיק אנד רול, וגם במצב הזה תנחשו לאן הכדור הלך ושחקן של מי קיבל את הסל. אבל בואו נתמקד בדברים טובים, התקפה לאחר מכן דני מקבל כדור מג'ונס, סוגרים לו את הימין, מעביר כדור מאחורי הגב ולוקח פלוטר, יפה מאוד, מסיים כאן עוד שתי נקודות ומראה שוב שהעונה יש לו בארסנל עוד כמה מהלכים שלא ראינו ממנו בקריירת ה-NBA שלו עד כה. התקפה נוספת לאחר מכן הוא עושה ריג'ק לחסימה של גפורד ומוצא את ג'ונס בצד הרחוק, ג'ונס לא מוצא זריקה, חודר למרכז ומוצא את דני חזרה שלוקח את השלשה שהולכת קצר והחוצה. לאחריה הוא יורד לספסל והוויזרדס הלכו לכמה בחירות זריקות באמת מזעזעות שהובילו לנקודות ישירות מהצד השני של קליבלנד. צריכים להבין שהזריקות האלה זה לא רק זריקות רעות באחוזים שלהם ובקושי שלהם, אלא זה מוביל לנקודות ישירות מהצד השני. שוב ושוב ושוב זה נותן לקבוצות היריבות הזדמנות לרוץ, לקחת ריבאונד התקפה כי ההגנה לא מאורגנת. ודני חזר שתי דקות לסיום הרבע הראשון, וכאן שימו לב לעוד מצב קיצוני שרק ממחיש כמה הבעיה של הריבאונד חמורה אצל הוויזרדס. עוד זריקה ועוד זריקה ועוד זריקה, למזלם הזריקות האלה הלכו החוצה, אבל כמה הם הלכו החוצה? בדקה לסיום הרבע דני מוצא את מוסקאלה לשלשה שהופכת להיות האסיסט השלישי שלו, ובסיום הרבע הראשון יתרון קטן 34-31 לזכות קליבלנד. קופצים לתחילת הרבע השני שבו דני מקבל הזדמנות להיות היוצר של הקבוצה ולהיות מוביל כדור. בהתקפה השנייה של הרבע הוא הולך חזק ימינה אבל מחטיא את הלאפ, ועוד שתי התקפות עוברות והוא מאבד את האיבוד כדור הראשון שלו. נהיים אגב ממש לא נוראים, יכול לקרות לכל שחקן והעיקר שישאר אגרסיבי. עוד התקפה עוברת ודני מקבל כדור מדלון רייט לשלשה שצוללת פנימה ומביאה אותו ל7 נקודות, ובאופן טבעי בקבוצה הזאת ברגע שאתה מתחיל להתחמם אתה יורד לספסל, אז זה הזמן של דני לרדת חזרה למטה, והוא חוזר 4.5 דקות לסיום המחצית, מקבל כדור מג'ונס בפינה, חודר על הבייסליין ומקבל שם את ג'ארט אלן מולו, מה שגורם לו למסור את הכדור ובצדק, מוריד את הריבאונד הרביעי שלו, 3.25 דקות לסיום הרבע השני, וחודר חזק ימינה, 3 דקות לסיום הרבע וסוחט עבירה ממקס טרוס, אבל כמובן זאת לא עבירה של זריקות. אז 2.5 דקות לסיום המחצית, זה רגע שבאמת אם הייתי מאמן של הוויזרדס הייתי מתחרפן עליהם. תראו, דני וקוזמה פשוט רצים להתקפה, משאירים את גפורד לבד יחד עם ג'ורדן פול שהוא ריבאונדר נוראי גם הוא בעצמו, להשיג את הריבאונד לבד להתמודד על קילומטר. עכשיו זה לא שהוויזרד זה קבוצת ריבאונד טובה שאתה יכול לסמוך כאן על איזשהו מישהו ולרוץ להתקפה, פשוט רצו להתקפה, השאירו אותו לבד, הכל בסדר.
כמובן שזה עלה להם בשלושה כמה שניות לאחר מכן, אחרי עוד ריבאונד התקפה. בדקה ורבע לסיום המחצית, דני מוצא את קוזמה, מה שהופך להיות האסיסט הרביעי שלו, אבל תסתכלו כאן על ההגנה של ג'ורדן פול. תראו איזה קלות. להקיא בפה. עכשיו, התקפה האחרונה של הרבע, דני מנסה לחדור כאן על קו הבסיס, שוב רואה את ג'רד אלן מולו, מוותר על הזריקה ומנסה למצוא את קוזמה בחוץ, אבל מיטשל עם יופי של קריאה ויופי של חטיפה, הופכת לשלושה בצד השני ומסיים את תוצאת המחצית 67-55 לזכות קליבלנד. ואני יודע מה אתם חושבים. איך אפשר בלי לסיים את המחצית בלי זריקת סוף שעון של קל קוזמה? אז הנה. אז הוויזרדס מתחילים להתפרק, אבל לפחות לירדן ברכה יש לחיצת יד סודית שלא ידעתם עליה. בתחילת המחצית השנייה דני ניסה להיות אגרסיבי, אבל שום דבר פשוט לא הלך לו. זה התחיל עם הזריקה הזאת שהלכה החוצה. עוד באותה התקפה הוא לוקח את מקס סטרוס לאזור הטבעת ומחטיא את הלאפ אחרי שמסואב אותו יפה. עוד דקה עוברת ודני כאן מול וייד מנסה לקחת אותו לכיוון המרכז ונתקע עם הכדרור. למזלו וויס אנסט קרא לטיימאוט בזמן והצליח להציל את הפוזיישן. וחצי דקה לאחר מכן בסוף שעון אחרי שג'ורדן פול נחסם, דני הולך כאן לכיוון הסל ונחסם על ידי דונובן מיטשל בדרך. עכשיו שימו לב שזה מקרה נדיר שבו מיטשל נחשב שהוא חסם את הזריקה הראשונה, אבל דני השתלט על הכדור הזה כאילו נחשב כמו שתי החטאות וריבאונד התקפה בדרך, משהו באמת מאוד מאוד נדיר לראות ב-NBA. עוד חצי דקה עוברת ואחרי הנעת כדור טובה של הוויזרדס הכדור מגיע לדני בפינה, אבל הזריקה שלו הולכת החוצה מהשלוש, ובאמת שום דבר לא הלך לו במהלך הרבע השלישי הזה, אבל לפחות הוא ניסה להישאר אגרסיבי. כאן הוא עושה חיתוך, מנסה להקפיץ את אלן מתחת לסל, אלן לא קונה את זה, הכדור שלו הולך החוצה, וכאן דני אחרי החטאה של טיוס ג'ונס לוקח ריבאונד, אבל זה לא נחשב ריבאונד, זה נחשב ריבאונד קבוצתי כי הוא עוד לא הספיק להשתלט עליו ועושים עליו עבירה. אחרי העבירה הזאת בהוצאת חוץ, דני מנסה למצוא את קוזמה, אבל הכדור הזה הולך לאיבוד וזה איבוד כדור שלישי שלו, ואחרי ההחטאה הזאת של מיטשל הוא יורד לספסל ולא חוזר. האמת שלפחות הפעם, להיות הוגנים, זה היה אחרי רצף של כמה מהלכים באמת לא טובים שהלכו רע מאוד, למרות שבואו, זה לא שאף אחד שיחק פה טוב בקבוצה הזאת. המבט של פול כאן לקוזמה, אני חושב שאומר הכל. אז הוויזרדס מפסידים 141, והמשחק הבא שלהם גם יהיה נגד קליבלנד, אז אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ ולפתוח את הפעמון אם אתם רוצים התראות לגבי עוד סרטונים שיעלו. תודה רבה שצפיתם חברים, עם ישראל חי. יאללה ביי.